בוקר טוב, התחלנו מצוק מצוק תמרור עד עין בוקק, 12 קילומטר. לנו את המכוניות, שיהיה בהצלחה. או, חבר'ה, איזה יופי. אני רואה שאת מסתדרת, תפסת את החטיף של הקבוצה. הגענו למפה של עין בוקק. איזה הגענו, מה הגענו? לא, אין במפל יפה, בשעת שיטפון פה כל המים, נשסים בקצב רצף. לא, איזה גובה, המפל הגבוה של עין בוקק. וואו. אריה, תפס עליך פינה, אריה. שאנשים שידעו, יגידו מה זה בשבת. תמשיך, אני אצלם. היום? כן, היום בבוקר הייתי כאן. יופי של תמונה, הנה כולם ברקע. שנייה רגע. שנייה, שנייה, שנייה. שנייה. אמרתי לו שאתה בומבו בקר, משה. עכשיו אני אדרת עליה. ספית יפה מאוד על ים המלח, וואו. וואו, איזה יופי. באמת מדהים. Yeah.
נער הנסתר, כן. חליל המוכר. כן. פה את כל ה... דוד! איזה ירידה.